אנחנו בני אנוש שבקלות יכולים אפילו במקרה לא משנה כמה למדנו, כמה הבנו. אנחנו תמיד קלות עלולים ועד מהרה ומאחורי לא משנה כמה למדנו, כמה תרגלנו, כמה ידענו. אפשר די בקלות לאפס אותנו ולו לזמן מה, ובאותו זמן של איפוס, איפוס זה כאילו חוסר, לא ימין ולא שמאל, לא לחיוב ולא לשלילה, באותו זמן אפשר גם להגיד לנו מה לעשות ואנחנו נעשה בקלות. ורק לבסוף, שזה יסתיים, שזה יעבור הזמן הזה לאחר מעשה, אנחנו אז רק, יו מה עשינו, יו איך לא חשבנו, איך, ובלי תמיד ידע שאנחנו הידע הראשיתי שאנחנו המקור שלנו של בני האנוש, שזה מה שהם כאן בעולם. ו יש לא מעט בעולמנו, זה מתבטא יפה מאוד, מעבר לצומי שזה גם קרוב, דימוי עצמי, דימוי שהנה למדתי, ואכן אני לא שולל, באמת זה טוב, אבל בזמן אמת, תלוי איזה זמן אמת ותלוי עם מה יש את עסק בסופו של יום אנחנו די ידועים עד לכדי כך שאנחנו שמשחק איתנו בשכל, בחשיבה, בתפיסה, אפשר
וכאילו אנחנו לזה נועד, שאנחנו כמו, ממש כמו משהו שחוזר על עצמו יחד עם הדבר שחוזר על עצמו, שזה אותו משהו, יש מאחוריו גם סיפור מה הוא צריך לעשות, וככה אנחנו שוב ושוב חיים עם מה שיש, ושוב על פי הסיפור שיש עם כל אחד מאיתנו, זה הסדר יום שלו, איך שקוראים לזה, וזה ההרגל, ואפשר בקלות להתרגל. אני לא שולל את זה שטוב ללמוד, טוב להחכים, טוב לדעת, אך לא לכדי ביטחון שאכן בזמן אמת זה מה שאכן יוביל אותך להצלחה, לחיוב, להתעלות והצלחה. שמח לשתף ממני יוסי אלף.